והכי מצחיק בעולם זה מי נותן לנו מוסר? פוטין. אתם רוצחים אנשים. אתם יודעים מה הוא עושה שם ב... איך זה נקרא? שכחתי. באוקראינה. אוקראינה. אוקראינה. הוא קורא את כולם שם. אזרחים, ילדים, נשים. אני לא רוצה להגיד לכם מה החיילים שלו עשו שם. מה הם עשו לנשים? מה הם עשו לילדים? אי אפשר לתאר אפילו את הזוועות. וזה בעשרות ובמאות אלפים. הם שוחטים. אתה מטיף לנו מוסר שאתה עשית את זה סתם כדי לכבוש ופה הורגים. זה פרצוף של גוי. זהו זה. וזה כל העולם ככה. כולם נותנים לנו מוסר. מה אתם... אתם הייתם... אם דבר כזה היה קורה אצל פוטין? שלוש... לא, רבותיי, לא, הגזמתי שאמרתי שלוש דקות. חצי דקה אין עזה. ילדים, נשים, בית חולים, בית קברות, מי שאתה רוצה. כולם אינה. מה אתה מבלבל את המוח? אתה? הוא נותן לנו מוסר, הטמבל הזה. פודינג. פודינג, שוקולד, זה יבוא, ייתן לנו מוסר. אתם מבינים? הגולם הזה. מטורף! רבותיי, זו הזיה. הוא עושה את כל התועבות שבעולם והוא בנות... מה ההיגיון? אל תחפש היגיון, אח שלי. הוא שונא אותך. אל תחפשו היגיון, רבותיי, בשנאת החתול לעכבר, ואל תחפשו היגיון בשנאת הכלב לחתול. לא יעזור לכם, זה חוק בטבע. זהו זה.